טוב, מה שאתם רואים פה זה מרכז הסחר העולמי בלאס וגאס. למעשה מתקיימת פה תערוכת רהיטים בין הגדולות שקיימות בעולם. פה מציעים כל הקניינים, באים כל הקניינים להתעניין ברהיטים, וכמו שאתם רואים באים פה הרבה אנשי עסקים מכל העולם כדי לראות ולהתעניין מה שכל הרהיטים וכל המשווקים מציעים. יש פה ממקסיקו ומסין וברזיל וחנויות רהיטים מכל סוג. הנה אנחנו כבר ניכנס, אתם תוכלו להתרשם. יש פה כמו שתראו כל מיני חנויות מעצבים למיניהם, שטיחים. אם תרצו אנחנו נתקדם ונראה פה פשוט רהיטים בעיצובים שאני לפחות לא נתקלתי בהם, ופשוט צריך רק לראות ולהתרשם, ופשוט מדהים מה שהולך פה. אם נתקדם אנחנו נוכל לראות רוחניות, פשוט ממש ריהוט עתיק, דברים. הלו? כן, סר, אני אעזור לך. כן, אני ריפורטר פום ישראלי, ישראלי ניוז, אני רוצה לשאול. גו פור איט. כן. זה ריהוט עתיק כמו שאתם רואים, דברים מאוד מרשימים, רטרו. זה למעשה סגנונות שמתחילים לאט לאט, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. פשוט מכונות פופקורן, דברים ממש מרשימים ועתיקים. ואני לא התעניינתי לגבי המחירים האמת, אבל בואו אולי סתם נשאל לרגע, נמצא פה את אחד המוכרים, או שאולי כתוב פה אפילו. הנה הפסל הזה שאתם רואים של בודה יעלה לכם $2,964. אני לא יודע אם זה כולל דמי משלוח, אבל בוודאי $3,000 זה בהחלט סכום שהוא מאוד ליחידי סגולה. וזהו, אתם יכולים להמשיך להתרשם פה מהתמונות ומהפסלים והדברים המרשימים. וכאן למעשה כדאי שנסיים את הסיקור עד לפעם הבאה. להתראות לכם, אלי מלאס וגאס.